יום הולדת שש לטור, שישי לנפש, שבוע 312 לאנשים יקרים לי. מוזמנים לתת לייק ולשתף. שש שנים לטור, רבים שאלו אותי, יובל, מתי אתה מוציא ספר של מיטב הטורים? אז אם לא עניתם על המשוב הקצרצר בן חצי דקה, אתם מוזמנים לענות על המשוב שמצורף פה. ותודה מראש. הסיפור הראשון, סטיבן ג'פסון, זה האיש. לפני שש שנים, ביום שישי בדיוק, הגיע לידי סרטון מקסים של האיש הזה, איש מבוגר. החלטתי לשתף אותו עם מספר מצומצם של אנשים, וכך כתבתי, אהלן, החלטתי לפתוח במסורת ולפני שבת לשלוח לבוגרים מובחרים וקרובים לליבי משהו שיעצים ויתרום. בחרתי לפתוח בווידאו שהשפיע. אז אתם מוזמנים לצפות בסרטון ולקבל ממנו ערך. קיבלתי משובים נהדרים והחלטתי להמשיך. שבוע אחרי שבוע כשהאתגר אינו רק בכתיבה אלא גם טכנית לשלוח את זה לאלפי אנשים כפי שהיום. לפעמים תוך כדי שאני מעביר אימון משום שהשעה ארבע מחייבת. שלוש מאות ושתים עשרה פעמים חתיכת אתגר. סיפור שני לגעת בלב. לאורך שש שנים היו טורים שידעתי שעוררו הרבה עדים. הסיפור על דגנית מרחובות למי שמכיר וקרא שהדגים העזה פסיכית החיבור לניר פורה, זיכרונו לברכה, והסיפורים עליו, אבל היו טורים שהפתיעו אותי, שחשבתי שלא יעוררו עדים. זה מקפיץ לי את אחת השיחות שלי עם יורם תרלב היקר, שהלך לעולמו ממש לפני שנה. כשישבתי איתו, הרגשתי שיש לי הזדמנות פז לשבת עם מי שכתב את השירים שעיצבו את ילדותי. שירים שנגעו בלב והרטיטו, כמו השיר על גבעת התחמושת, והדמות המרשימה של איתן נאוה שנפל בקרב. יורם בעצמו לא ידע מה יקרה עם השיר. כמו שירים רבים שכת לא היה לו שום מושג אם השיר יצליח או לא. אם יותיר חותם, אם יישאר. הוא סיפר לי שהשיר הזה הוא אחד השירים שנכנסו לו ללב. הוא סיפר שנתן את מילות השיר ליאיר רוזנבלום ואז הוזמן לצפות בלהקה הצבאית, מבצע את השיר והצטמרר. לפני שבע שנים, אחרי פגישה אחת מיני רבות עם יורם, ראיינתי אותו לקראת ביקור בגבעת תחמוץ, שבו עשינו מעין שחזור הקרב עם רובי מים. יורם סיפר על השיר המצמרר פה בקישור. וכך לכולנו בחיים יש הפתעות, וגם לי עם הטורים. לפני כשבוע, כשכתבתי את הטור, כשברקע סערה פוליטית-משפטית, תהיתי עם הרעיון של הטור שעסק בכך שלפעמים יש בינינו ציפורים נדירות שלא הולכות בתלם, בכלל יעניין מישהו ויגע במישהו. כמו אצל יורם טרלב, שכתב למעלה מאלף שירים ולא ידע להעריך. מי ישפיע ואיך. גם אני לא ציפיתי לתגובות מיוחדות, אבל הופתעתי וקיבלתי כמה תגובות מאוד מרגשות שהעידו שהטור נגע חזק. הנמשל הוא על כולנו. לפעמים אנחנו עושים דברים ולא יודעים אם ישפיעו. אנחנו שולחים אותם כמו בקבוקים עם פתק לים, היום בעידן הירוק הדוגמה הזו לא ממש טובה, ולא יודעים לאן ולמי יגיעו, אבל לפעמים הם מגיעים ומשפיעים. הסיפור השלישי על מנהיגות ועל הנוער. אחד החידושים שהכנסתי לפעילות שלנו השנה נקראת בימת המנהיגות. אנחנו מזמינים דמויות מפתח במדינה. למה אני מספר על כך? קודם כל משום שאני נפעם לנוכח ההיענות של כל מי שאני פונה אליהם ומזמין אותם. אנשים עסוקים מאוד שמפנים מזמנם היקר משום שחשוב להם להשפיע על הנוער ולתת להם ערך. הסיבה השנייה היא שיש לנו נוער נפלא. אני קורא לכל מי שמגיע אלינו יהלומים כידוע. הם קוראים ספרים, הם צמאים לפגוש אנשים שתרמו ותורמים למדינה, להקשיב להם, ללמוד מהם ולקבל מהם השראה. רבים מקבלים רושם גרוע מאוד מהחומרים שעוברים ברשתות, מהתקשורת. נראה ונשמע שהכל רע. ובכן, אני יכול לומר שיש אור גדול ורב שמוסתר מעיני הציבור. לפני כחודש הוזמנתי למפגש מרתק בבסיס חיל האוויר פלמחים, שבו אירך מפקד הבסיס, תת-אלוף עמרי דור, בוגר השנה ה-11 שלי, דמויות חינוכיות שהשפיעו על מסיימי קורס מפעילי כטמ"מים. כלי טיס מאויש מרחוק. הכלים האלה אגב מבצעים 80% מהפעילות המבצעית של חיל האוויר כיום. אבל הסיפור שאני רוצה לספר הוא שישבנו יחד אנשים מכל השכבות, מחנכים, מחנכות, רבנים, מאמנים, וזה היה מדהים. עם ישראל במיטבו. זה היה מרגש ומפעים, ואחד המשתתפים, איש דתי, אמר את התמונה הזו צריך לפרסם בתקשורת. זה כל כך נכון. צירפתי פה את הכתבה על המפגש, אתם מוזמנים לקרוא. אז שש שנים ושבוע הבא אני פותח את השנה השביעית. תודה לכם על התגובות, על סיפורי ההשראה שאתם שולחים לי. תודה רבה לעמית אייזינגר שעד לאחרונה העלה את כל התורים לאתר שלנו. לאופיר בראף היקר שעורך את הטור כמעט מתחילתו והכל בהתנדבות. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אלה.